שלום, אתם צופים במגזין ערבה טיווי. הערבה לוהטת גם בחורף. מיטב אירועי החורף שעבר, שאנחנו כבר מתגעגעים אליו עכשיו בשרב. בנגב ייבחן העם בישראל, כך אמר דוד בן גוריון. ואני אומר שלפחות בערבה עמד העם במבחן בכבוד רב. אני עומד פה היום כתושב הערבה כבר יותר משנה וחש כחלק מהקהילה. איזה אירוע אתה הכי אוהב בערבה? האירוע שאני הכי אוהב בערבה, אני אוהב את כולם, כי כל אירוע הוא מיוחד, הוא ססגוני, כל אירוע נותן את האיכות של הערבה, את האנשים שבערבה, פוגשים את כולם. יש אווירה של חג בערבה, בכל אירוע. ואיזה הכי בכל זאת? הכי בכל זאת, יום העצמאות. איזה אירוע את הכי אוהבת בערבה? האמת שזה האירוע היחיד שהייתי בו ממש, זה הטיסנים שמושקע ומאוד נהניתי ממנו. השתנה השבוע הזה משאר השבועות, שבשבוע הזה, כמו שאתם שומעים ברקע, כאן בערבה אנחנו נותנים את שבוע התעופה, אחד מהאירועים הגדולים שקרו בחול המועד, אירוע טיסנים, זו השנה השביעית פה בעין יהב. השנה יש לנו צוות שוויצרי שהגיע משוויץ, ובתוכו גם גרמנים וגם שוויצרים שהגיעו. Nous avons 36 avions avec de Suisse. En principe, c'est le même team. Nous avons 16 pilotes et 3 femmes qui sont venues avec. Nous sommes 21 personnes le total. הם הגיעו לכאן, נהנים מאוד מהאזור, יש לנו כאן קהל רב שהגיע ונהנה מאוד מהמופע. יש לנו את המופע המרכזי שביום שבת, זה מופע שמגיעים אליו מכל קצוות הארץ. יום שישי יש לנו כאן תחרויות של קלוב התעופה בשיתוף עם קלוב התעופה והחברה לפיתוח והערבה. יום שישי בערב הולך להיות כאן מופע מדהים של לייזר, זיקוקים ומסוקים טסים בלילה. אני חושב שכל מי שיגיע לכאן פשוט ייהנה מדבר שלא ראו הרבה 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 שנים בארץ.
כמובן שבאירוע השנה גם מופיעים חוץ מצוותים שהגיעו מחול גם צוותים ישראלים, וצריך לפרגן להם על המאמץ ועל העבודה שהם השקיעו כאן. יש לנו כאן הפתעה של ילד בן 6.5 שמטיס מסוק, שזה משהו, אטרקציה בינלאומית. יש לנו כאן גם כן טיסה של דאון שעולה לגובה של 800 מטר ויורד למטה כמו בלרינה. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart what lies ahead. Will we have אנו מאוד באהבה, בית חם לגור בו עם קהילה מגובשת ותומכת. אנו רוצות לאחל למועצה ולאהבה כולה ליום העצמאות ה-59, שרק תמשיך לפרוח, לגדול ולהתפתח. אני רציתי חג שמח ונפלא. אני רציתי לשאול אותך איזה אירוע אתה הכי אוהב בערבה. יש לי צעדת דרך הפסמים. הנה לפניכם מוסתרת עמית בת 5 שבועות, הצועדת הצעירה ביותר בצעדת הערבה על דרכי הפסמים. כן, באנו לצעוד, עשינו את המסלול הקצר, נהננו, יום חם ונעים. גם עמית צעדה, שהיא באמת בת 5 שבועות, וגם אלה בת 2 ו-3 חודשים. כללנו השנה למעשה 2 מסלולי הליכה עם מסקנות משנה שעברה, שצריך לקצר את המסלול הקצר כך שמשפחות עם ילדים כמו הזעתותים האלה יוכלו ללכת, והוספנו עוד 2 מסלולי אופניים. אחד, מסלול רכיבה עממי שמשפחות יכולות לבוא ולזכור זוגות אופניים, ומסלול רכיבה מקצועי לאנשים שזה דרך חיים מבחינתם. האם זו פעם ראשונה שאת משתתפת בצעדת דרכי הפסמים? כן, פעם ראשונה. יש לי כאן חברה שגרה בעניה, והחלטנו לעשות את המבצע ולעשות את הצעדה הזאת, בעלי ואני, וכיף. זה שונה. אנחנו כל שבת צועדים באזור חיפה, בהר הכרמל, הנוף הוא אחר לגמרי. בדרך אנחנו הצלנו מספר תחנות לפעילות של אפיית פיתות במדורה, רכיבה על גמלים, וגם הסבר על דרכי הבשמים, על הנבטים, וגם מעגל מתופפים שהצועדים יוכלו להצטרף אליו כחלק מהמסלול. ברצונם השתתפו, ברצונם לא. עשינו שוק יצירה ומחירה של מוצרים אזוריים. השנה הציעו לנו להוציא קצת מהעסקים שלנו הקטנים בערבה, אז אני הבאתי חלק מהדברים שיש לי אצלי במכון. במושב עידן יש לנו חנות אורגנית, אנחנו מוכרים במוצרים אורגניים ומוצרים טבעיים. מוזמנים לבוא ולראות. בתוך המתחם יש לנו עמדה שאפשר בה לעשות יצירה של נייר מסיבים טבעיים, שזה גם כן משהו שמתיישב מאוד טוב עם התכנים של דרכי הבשמים. ובסופו של כל האירוע יופיע פוטל פרידמן עם להקת הקריות, ואנחנו מקווים שזה יהיה מושכן קהל כשלעצמו. אני
מאוד נהנית. מהרגע הראשון שהגעתי, עד אני לא יודעת מתי אני עוזבת. לפני שנה פספסתי, ואני שמחה שבאתי השנה. המדינה חוגגת 59 להיווסדה, והערבה חוגגת 47 שנים של פיתוח והפרחת המדבר, של הישגים והגשמות אישיות, אזוריות ולאומיות. 47 שנים של חופש הבחירה וחופש היצירה, 47 שנים של עיבוד האדמה ושימורה. שלום, אני רציתי לשאול אותך איזה אירוע אתה הכי אוהב בערבה. כמובן, היום הפתוח, אין מה לחשוב, המופ. זה אחד מהרגעים, יש הרבה כאלה בערבה שגאים להיות חלק מהערבה, אז זה אחד מהם. מה הבשורות שבפיך לערבה? שישקיעו לעומק, לעבור מהצעים מנותקים, לעבור לצינון, לעבור למחזור מים, לעבור לחימום, להשקיע לעומק, להגיע ל-23-25 טולי דונם. בייצור, ישראל מצטיינת היום בייצור של תמרים איכותיים, והדקלאים מובילים את הייצור של ענף התמרים. אני מאוד מתרשמת, במיוחד מהאנשים, מהביטנים, כל הגיוון ובכלל מהאנשים. ומי שעשה את זה ישר כוח, יפה. אנחנו עשינו מוביילים ומעיסת נייר שאנחנו יצרנו, כאילו עשינו, ומחרסים ומפיות, וטוב, צבענו את החרוזים, ועשינו מזה מוביילים מאוד יפים. אנחנו כאן בפרויקט יזמות של כיתה ו'. אנחנו מוכרים פה חמוצים, פרחים, תבלינים, שקיות כאלה לעיניים עם ריח שמחממים במיקרוגל. כל התוצרת שאתם יכולים לראות כאן זה של כיתה ו', החל מהשתילה והזריעה של כל המוצרים עד הכתיפה, פרסום שלהם והשיווק שלהם. שלום לך אדוני השר, אנחנו שמחים שהגעת אלינו. אני רוצה לדעת מה הרגשה שלך בתחילת היום. אנחנו מבינים שאתה בן בית בערבה. להיות בערבה זה תמיד יום נפלא. לפגוש את החקלאים בערבה שהם החקלאים הכי טובים במדינת ישראל, עושה טוב על הנשמה. והיום הפתוח הוא יום של מסורת שבו רואים את ההישגים של החקלאות הישראלית ושל החקלאות בערבה. אין סיבה שלא להיות מאושר ביום כזה. אנחנו מציגים את מחזוריות המים והחנקן. הצמחים כדי לגדול ולהתפתח צריכים לרכבות חנקן. פה אנחנו עושים ניסוי, אנחנו מגדלים אותם בטוף ללא חנקן, כאילו את תרכבות החנקן הם מקבלים מהדשן, פה הם גדלים ללא הדשן. הדגים מפרישים בצואה ובשתן הרבה תרכבות חנקן. המים, התרכבות מומסות במים, המים עוברים כאן לתעלה. הצמחים משתמשים בתרכובות החנקן, המים המתוארים מגיעים שם לדלי, מהדלי הם עוברים סירקולציה וחוזרים בחזרה לאקווריום. בנינו ספסל מבוץ, ואנשים צריכים לבוא ולקחת מהבוץ ולהדביק חרסינה.
אז לאורך התהליך הזה שאורכו כחודשיים פחות או יותר הם למדו את כל הדברים, ולקראת יום המו"פ הכינו את הדוכן, כשהיום זה השיא, ובעצם ממחר אנחנו חוזרים לשגרה שהתהליכים האלה, כל מה שהם למדו משולב בתוכנית הלימודים בביולוגיה ובמדעים. זה אירוע שמאוד אקסקלוסיבי במגזר החקלאי. לתושבי האזור אני מברכת ומאחלת שיהיה יום נעים ומהנה, ושנוכל לחשוף את כל ההישגים שלנו לכל התושבים שלנו קודם, לפני כל אחד אחר, ובסך הכל שיהיה מהנה ומשמח. הדוכן שלנו למען מטרות קודש לפולין, כך אומרים? בכל מקרה, אנחנו מוכרים פה פרחים, מוכרים פה צלמי, מוכרים פה עוגות לשבת, שיהיה לאנשים הטוב על הלב. This kukuri is from Nepal. This is the symbol of bravery and it's for Gurkhas. And the Tibetan national anthem here. And with this all our, we are our independent country. And this here, our momo and samba, and this rosary for mantra, for their homely hospitalities. Thanks, thank you very much. Thank you. וביום העצמאות ה-59 למדינה, יכולים אנשי המקום לומר בגאווה, אנו מגשימי החזון, גדולי האמונה, אנו שהפכנו ארץ חרבה למקור חיים, התפתחות ואהבה. חג שמח.